הערה, שאלו אותי אתמול על שאלה 2 בתרגיל מספר 9. היא נראית מאוד קלה, והאמת היא שהיא באמת מאוד קלה. אני נזכרתי למה נתתי אותה. עשיתי פה את הפיתוח של ה-Stress Energy Tensor Team UNU, נכון, עבור חלקיקים, עבור פוטונים, נכון, עבור חלקיקים מסיביים. פשוט רציתי שאתם תעשו את זה בעצמכם. ראיתי שהלחץ פי שווה לרוח חלקי 3 וזה. זה הכל. אין שם שום דבר מעבר לזה. בסדר? זה לגבי זה. טוב. נכון? כן, זה הכל. רק רציתי להראות שם שרואו הולך כמו... את היחס בין פי לרוב. טוב, אז עכשיו זה השיעור האחרון. מה שאני מקווה להספיק היום, להמשיך לדבר איתכם קצת על ההיסטוריה הטרמית של היקום. שאלות? אני ממש מקווה שהם לא הולכים להמשיך להריש, כי אז זה ממש בעייתי. מה שאני רוצה זה להמשיך לדבר איתכם קצת על ההיסטוריה הטרמית של היקום. והסיבה שאני רוצה לעשות את זה, כי זה מכניס אתכם לתחום שאני חושב שאף אחד פה לא מכיר, זה תחום של פיזיקת חלקיקים. אני אומרת לכם שהקורס הזה יש לו נגיעות של להרבה מאוד נושאים שונים בפיזיקה, מן הסתם פיזיקה זו אותה פיזיקה ודברים קשורים אחד בשני, אז זה נותן לכם איזשהו טעימה קטנה מהנושא הזה, ומבחינתנו, כמו שאמרתי, אחד התוצאות הניסיוניות של אחת ההוכחות הניסיוניות לתיאוריית המפץ הגדול, זה כל הסיפור של כמות היחס בין החומר, היחס בין האטומים השונים של החומר ביקום המוקדם. אז משם זה מגיע. אני אתן לכם, יש לי את הפיתוח, אנחנו נעבור עליו, אני לא יודע אם צריך לעבור עליו ברמה טכנית מאוד גבוהה, אבל כן ברמה שאתם תבינו מאיפה כל דבר מגיע. בסדר? ובשאר הזמן, אם וכאשר יהיה זמן, אני אדבר יותר לעומק אולי קצת על הנושא של קרינת הרקע הקוסמית, וספציפית על הפלקטואציות של קרינת הרקע הקוסמית. שוב, בשביל לתת לכם טעימה להבין מה אנשים עושים שם ולמה אפשר ללמוד מזה כל כך הרבה. אני לא יודע כמה אנחנו יכולים באמת להספיק בלי להיכנס לזה לעומק, אבל אני מקווה שזה יהיה משהו ש... שוב, ניתן לכם טעימה לאיזה עוד נושאים מעניינים אנשים מתעסקים בהם בימים אלו ממש. בסדר? עכשיו, חוץ מזה, בגלל שזה גם ההרצאה האחרונה, אם יש למישהו עוד שאלות ספציפיות, אני ביקשתי, אמרתי לכם, תגידו לי. הייתה שאלה אחת ספציפית, אבל אני עניתי עליה כי זה היה משהו ספציפי. יש איזשהו נושא שאתם מעוניינים שאנחנו נדבר עליו שוב בקצת הזמן שיש, או אולי בתרגול? כן. מה? יכול להיות שהמטריקה תהיה לא סימטרית? האם יכול להיות שהמטריקה תהיה לא סימטרית? ברמה העקרונית יכול להיות, השאלה מה אתה מתאר? אני לא יודע, אני שואל בגלל שכל הסימטריות שהוכחנו הן תלויות בזה שהמטריקה סימטרית. בוודאי. השאלה על איזה מטריקה אתה מסתכל? אנחנו מסתכלים, אתה מדבר בהקשר של מטריקת רוברטסון ווקר? לא, בהקשר של ג'ימיו ניו. כן, הוא מטריקה כללית. האם יכול להיות מצב שג'ימיו ניו הוא לא סימטרי? אני חושב שברמה העקרונית כן. השאלה מה זה מבטא מבחינה פיזיקלית. שאלה, שוב, באמת, מה אתה מבטא פה? אני לא חשבתי על זה, זאת אומרת, יש מטריקות שהן, והן עדיין נהיו סימטריות. כן, יש מטריקות שהן לא סימטריות. אתה חושב על זה, אתה... השתמשתי במטריקה של להגדיר כפל בסקלר, נכון. כפל בסקלר, לא שני וקטור. נכון. כפל בסקלר מבטור סימטרית. לא, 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 זה פעולה סימטרית במרחב האוקלידי שאתה מכיר.
אתה יכול לחשוב על תיאוריות מתמטיות שבהם ל... ל... לווקטור תהיה איזושהי משמעות שתלויה בכיוון שהוא נמצא. זה לא כיוון, כאילו בסדר של, סליחה, בסדר של הפעולות. אם אתה חושב על אובייקטים מתמטיים, יש אובייקטים שהסדר קובע. למשל, אם אתה מסתכל על אופרטורים במתמטיקה, נכון? אם אתה מפעיל אופרטור אחד אחריו אופרטור שני, זה לא אותו דבר כמו להפעיל את האופרטור השני ואחריו אופרטור ראשון. אוקיי? אז אופרטורים הם לא בהכרח קומוטטיביים. זאת אומרת, אתה נכנס פה לתאר מערכת שהיא לא קומוטטיבית, אז... האם זה יכול להיות עקרונית? כן, מעשית שוב, אני לא... זה מעבר למה שנלמד פה בקורס, אבל זה דברים שלא נתקלים בהם בחיי היומיום שלי לפחות. אני מניח שיכול להיות שמתמטיקאים או אנשים שמתעסקים בתיאוריות יותר מתקדמות, אולי נתקלים בזה. זה המקסימום שאני יכול לענות לך בשלוף. לא צריך לדאוג. אני אשאל במבחן על דברים שאנחנו כיסינו על הדברים שאנחנו למדנו בשיעור. אני לא אשאל במבחן, אני אמרתי לכם, אני לא חושב שהמבחן זה הזמן להתחיל לפתח את הפיזיקה או את המתמטיקה. המבחן זה הזמן שבו אתם צריכים להראות שאתם הבנתם את הדברים שדיברנו עליהם בכיתה. אוקיי? כן. אוקיי, בסדר, זה קשור לקורדינטות של אדינגטון פינקלשטיין. בסדר, אז זה משהו שאני אנסה להסביר אותו שוב. כן, עוד משהו? לא. טוב, אז בואו נדבר על ההיסטוריה הטרמית של היקום. למה זה קשור? זה קשור ל... אבל אני לא יכול לדבר אם זה ממשיך ככה. בואו נעשה קודם כל קצת חזרה קטנה על מה שדיברנו אתמול. אז אתמול, האמת שלא דיברנו על יותר מדי דברים. דיברנו על איך הסקייל פקטור, אני רואה שזה עוד מופיע פה, איך הסקייל פקטור משתנה עם הזמן. דיברנו, אז זה חזרה. דיברנו על השתנות של הסקייל פקטור בזמן, ואמרנו שזה בעצם תלוי בהרכב של היקום. כן, זה הזמן, T, זה T0, זה היום. ואמרנו שהיקום היה דומיננטי, כשהוא היה צעיר, הוא היה דומיננטי על ידי קרינה. ובכן מצב הזה, הסקייל פקטור A של T גדל כמו T בחזקת חצי, כמו שורש. מההתחלה היה פה איזשהו שלב כנראה של אינפלציה, או שזה מה שהם מאמינים, אז זה סיפור אחר. עד האקוויליברציה, שזה קרה ברד שיפט של בערך 3600. לאחר מכן היקום הפך להיות מטר דומינטד, כמו שהוא פחות או יותר עד עצם היום הזה. ואז היקום, הסקייל פקטור גדל כמו טי בחזקת שני שליש. ו... ממש מבחינה קוסמולוגית, ברדשיפט הממש אחרון, פחות מאחד, אנחנו עדים למקום הופך להיות דומיננטי על ידי אנרגיית הוואקום, ואז הסקייל פקטור גדל בצורה אקספוננציאלית. שזה מה שאנחנו מצפים שימשיך ויקרה, אלא אם כן, הקבוע הקוסמולוגי הוא לא באמת קבוע, ומשהו יקרה לו שהוא יהפוך סימן, או ייעלם, או משתנה. אז זה האבולוציה של הגודל של היקום. שוב, תשימו לב, יש פה קטע שהוא נורא מתעתע. כי גם כשהסקייל פקטור הלך לאפס, היקום פה עדיין יכול להיות אינסופי. כן? אם K שווה לאפס, ואמרנו שהיקום הוא קונסיסטנטי עם K שווה לאפס, הוא עדיין יכול להיות אינסופי. כן? זוכרים את האנלוגיה שאני דיברתי איתכם על האנלוגיית מכונת הצילום.
שאפשר לקחת את דף ולהקטין אותו, לעשות זום אין, נכון? נגיד פקטור 2, ואז הכל יהיה מקובץ. נכון? ואם המכונת צילום עקרונית היא יכולה לקחת דף בגודל אינסופי, תקבצו אותו בפקטור 2, הוא עדיין יהיה אינסופי. אינסוף חלקי 2 זה עדיין אינסוף. ככה שמרחבית היקום עדיין יכול להיות אינסופי. גם בנקודה הזאת פה. רק הכל הרבה יותר צפוף ממה שהוא היום. כן. א', זה מה שאנחנו רואים. אנחנו רואים היום שההתפשטות היא מועצת. אנחנו לא רואים שההתפשטות היא מסגרת. כאילו, מתמטיקה יש לנו גם את הפתרון של המינוס? כן, יכול להיות שהיקום הוא... אמרנו, אנחנו לא יודעים מה כן. אנחנו, כל התצפיות שיש היום, עדיין לא הצלחנו... עדיין אין... אנחנו לא יודעים איזה מבין שלושת האפשרויות היא האפשרות הנכונה. לא, אז... לכן זו התמונה שיש היום. עוד יכול להיות שבעוד 20 שנה התמונה כבר תראה אחרת. זאת אומרת, לא בגלל שמשהו ישתנה, בגלל שהתצפיות יהיו יותר טובות. אם משהו ישתנה, זה לא סביר שזה יקרה ב-20 שנה הקרובות, אולי זה יקרה ב-2 מיליארד שנה הקרובות. בסדר? אז זה לגבי האבולוציה. דיברנו על הוכחות האבולוציית היקום. עכשיו, זה, בעצם האבולוציה היא פה של הסקייל פקטור, כן? הדבר השני שדיברנו זה על הוכחות תצפיתיות. תצפיתיות, דיברנו על 5 ההוכחות, שזה חוק האבל, הקיום של ה-CMB, קרינת הרקע הקוסמית, דיברנו על primordial abundances, אני לא יודע איך לתרגם את זה אפילו טוב. primordial abundances של האלמנטים הקלים. דיברנו על השתנות של הגלקסיות. אלה אני ממש הסברתי, זה אני יותר סתם דיברתי עליו. אבולוציית גלקסיות. ודיברתי על, הזכרתי, אולי אני אדבר על זה היום אם יהיה קצת זמן, מה שנקרא baryon acoustic oscillation, זה הפלקטואציות שרואים בקרינת הרקע הקוסמית. DIO, זה נקרא baryonic acoustic oscillation. בסדר? זה מה שעשינו אז. ואז התחלנו לדבר על על ההיסטוריה הטרמית של היקום. אמרנו שהטמפרטורה פה, כן, הייתה בסביבות 1 אלקטרון וולט. T גמא, הטמפרטורה של הפוטונים, זה כמה שהפוטונים הם פה coupled, כן, הם מצומדים לכל שאר החלקיקים שיכולים להיות ביקום, אז הטמפרטורה של הפוטונים זה בעצם הטמפרטורה של היקום. זה בסביבות 1 אלקטרון וולט. עכשיו אמרנו שיש, אני אמרתי, כן, שיש כמה טמפרטורות משמעותיות, כן, אז ופה אנחנו כבר נכנסים יותר לעולם של פיזיקת החלקיקים. אז אמרנו ככה, אחד זה טמפרטורת העינון, כן? הטמפרטורה שמעליה לא יכולים להתקיים אטומים במצב של אטומים, כן? זה מסדר גודל של כמה אלקטרון וולטים, כן? העינון של מימן זה 13 אלקטרון וולט. אז אטומים מתקיימים, אטומים מתקיימים בטמפרטורות שהן נמוכות מאלקטרון וולטים, נניח. אני מעדיף לדבר באלקטרון וולט ולא ב... במעלות קלווין, למרות שאתם יכולים לעשות תעבר את ה... אמרנו גרעינים נוקליונים, כן, של אטומים כבדים מתקיימים בטמפרטורות של מגה אלקטרון וולט, T קטן ב-few MeV. אמרנו שעוד טמפרטורות מאוד חשובות זה חצי MeV, מכיוון שזה הטמפרטורה של ה... זאת המסה של האלקטרון. כן, אז עבור M אלקטרון זה שווה 511 KeV, חצי MeV. ויש איזה משמעות מאוד גדולה, מכיוון שכשהטמפרטורה היא יותר גבוהה מזה, או עם חלופין יש לי פוטונים לאו דווקא טרמים, אבל כשהטמפרטורה,
לא, אין להם טמפרטורה. האנרגיה שלהם יותר גבוהה מ-511 קייבי, אז הם יכולים לייצר זוגות. גמא גמא, שני פוטונים יכולים לבצע אינטראקציה ל-E מינוס ו-E פלוס. כלומר, בטמפרטורה יותר גבוהה יש יצירה של זוגות. עכשיו, אני נשאלתי שאלה שאין לי תשובה עליה. למה היקום שלנו בנוי מחומר ולא מחומר ואנטי חומר, כן? זאת אומרת שהייתה באיזשהו שלב, כשאנחנו הולכים אחורה, שהטמפרטורה הייתה יותר גבוהה, כן? כמובן ש-T הולך כמו 1 חלקי A, T גמא. כשהטמפרטורה הייתה יותר, כש-A היה יותר קטן, הטמפרטורה הייתה יותר ויותר גבוהה. בשלב שבו הטמפרטורה הייתה יותר גבוהה מכמה A מ-V's, אז הייתה איזשהו מרק כזה של פוטונים וזוגות. ככל שהיקום הלך והתפשט, הוא הלך והתקרר. לכן, ברגע שטמפרטורה ירדה מתחת לחצי MV, הזוגות האלה פשוט, כמו שזה תהליך שיכול גם לקרות הפוך, הזוגות האלה פשוט ביצעו אנילציה אחד עם השני, ונשארנו עם פוטונים. ומה שנשאר זה ההפרש. החומר שממנו אנחנו עשויים, כן, היה מרק גדול של זוגות, אבל איכשהו משהו פה, הסימטריה לא הייתה מושלמת. אז משהו פה, או מה שמאמינים שקרה זה שמשהו שבר את הסימטריה. ופיזיקת חלקיקים מחפשים אחרי התהליכים האלה ששוברים סימטריה. כן. למה זוג פוטון יכול ליצור זוג של אלקטרון ופוזיטרון? פוטון בודד לא יכול ליצור? לא. יש לך שימור של אנרגיה ושל תנע. אוקיי? בכל תהליך גרעיני כזה יש שימור של תנע ושל אנרגיה. אוקיי? פוטון, אם יש לך זוג אלקטרון פוזיטרון, פוטון לא יכול לעמוד במנוחה. פוטון לא יכול להיות במנוחה. אוקיי? לא שאלתי אתכם את זה באחד התרגילים הראשונים. תבדוק את השיעורי בית, אחד התרגילים הראשונים של הקורס, אני חושב שמשהו, או משהו בסגנון הזה הופיע. אוקיי, זאת אומרת, משהו קרה, אתה אל תבדוק את זה עכשיו, תבדוק את זה אחר כך. משהו קרה בהיסטוריה של היקום, מה שנקרא שבירת סימטריה או שבירת סימטריה ספונטניוס סימטרי ברייקינג, שגרם לזה שאיכשהו נוצרו יותר חלקיקים מאנטי חלקיקים. למה זה קרה ואיך זה קרה, זאת שאלה שאני בוודאי לא יודע את התשובה עליה. אני, למיטב ידיעתי, אני לא רוצה סתם לרמות אתכם, אבל למיטב ידיעתי אף אחד לא יודע את התשובה עליה. אוקיי. אז זה אמר. עכשיו, אם אנחנו רוצים לתאר מה היה ביקום, אז אנחנו, מה שהיה ביקום זה, אמרנו, חלקיקים, שחלקם בריונים, חלקם פרמיונים וחלקם בוזונים. כן? זה אתם מכירים מפיזיקה סטטיסטית. ואם אני רוצה לתאר את החלקיקים ביקום, תראו, החלקיקים ביקום, כן, אז לכל חלקיק, אוקיי, אמרנו, יש פה עוד נקודה שהיא מאוד מאוד משמעותית. החלקיקים, אמרנו, בשלב הזה, החלקיקים כל הזמן מבצעים אינטראקציות ביניהם. זאת אומרת, זה מין ממש מרק כזה שהחלקיקים זזים ומבצעים אינטראקציות. עד מתי? כן, ככל שהיקום הולך ומתפשט, אז הצפיפות הולכת ויורדת. יש דבר כזה שנקרא חתך פעולה להתנגשויות בין חלקיקים. מתישהו הצפיפות יורדת מספיק שאפקטיבית לא מבצעים יותר התנגשויות. לכן, כשאנחנו מסתכלים על, לשאול מתי חלקיקים נמצאים בשיווי משקל טרמי אחד עם השני, וזה לא קשור לקוסמולוגיה, זה קשור לפיזיקה סטטיסטית, מה בעצם אנחנו שואלים פה? אנחנו צריכים להשוות את מה? אם אני שם, אתם יודעים, גז ונוזל, גז ו... לא יודע, שני גזים. אני רוצה לשאול מתי הם מתערבבים, מה אני צריך לשאול? אתם אמורים כבר להכיר. הטמפרטורה לא מעניינת כאן בשלב הזה. זה יקרה בסוף, כן? מה? לא הצפיפות, אני צריך לשאול רק מה קצב ההתנגשויות ביניהם, נכון? ולהשוות אותו לקצב השינוי של המערכת. אם המערכת משתנה מהר מדי, אז הם לא הספיקו לעשות אינטראקציות. אם המערכת משתנה בצורה איטית, אז הם כן יספיקו לעשות אינטראקציות אחד עם השני. אתם איתי? מה?
לחזור כמה שורות אחורה. אני אומר, אני רוצה לדעת מתי יש אינטראקציה בין חלקיקים, אוקיי? בין חלקיקים שונים. מה אני צריך להשוות? את קצב האינטראקציה, או לחלופין אם אתה רוצה את הזמן האופייני שבין אינטראקציה, לבין הזמן הדינמי שיש לי של המערכת. נכון? אם אני אשים כדורי ביל, אם אני אשים, לא יודע מה, אני מלא, החדר הזה עכשיו מלא במולקולות של אוויר, נכון? מולקולות כל הזמן מתנגשות ביניהן. נכון? טוב, יש פה זמן דינמי אינסופי. נניח שעכשיו אני אשים בחדר הזה 10 מולקולות, ואני אמדוד 2 שניות. תהיה פה התנגשות ביניהן? לא. למה לא? הם לא יספיקו. נכון, אם אני אחכה אינסוף זמן, אז בסוף הם יתנגשו אחת עם השני. עזוב מולקולות אוויר, תחשוב על כדורי ביליארד שנעים פה בצורה רנדומית בחדר. אם אני אחכה מספיק זמן, הם יתנגשו אחד בשני. אם אני אשים הרבה כדורים, הם יתנגשו אחד בשני. אתם איתי? לא ברור לי לפי הפרצופים שלכם. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה לא כזה מסובך. כן, אני רוצה לדעת, כל מה שמעניין אותי זה להגיד, אוקיי, יש לי מערכת דינמית מסוימת, כן? אני רוצה לדעת האם יש שם התנגשויות, כן? מה שאני צריך לדעת, האם החלקים מבצעים אינטראקציה ביניהם. כן? כולכם מבינים שמנת לקבל טרמליזציה, אני צריך שתהיה אינטראקציה אפקטיבית בין החלקיקים השונים. נכון? זה ברור? חבר'ה, קצת יותר... לא להיכנס פה לאלם, אני לא מספר לכם שום דבר מסובך מדי. אם אני רוצה שיהיה לי טרמליזציה, אני צריך שיהיה אינטראקציה אפקטיבית בין החלקיקים השונים, נכון? מה? מה זה טרמליזציה? כן, מה זה טרמליזציה? אני שם חלקיק, נכון? בסוף הוא יקבל את... מכירים את זה מפיזיקה סטטיסטית. כן, אני שם, נניח שאני שם שני גזים, כן? אחד בטמפרטורה T1 ואחד בטמפרטורה T2, ואני נותן להם להתערבב. מה יקרה בסוף? מה? יהיו להם את אותה טמפרטורה, נכון? עכשיו, מה התנאי שזה יקרה? האם בכל מקרה להם את אותה טמפרטורה? ברור. אם אני שם פה בלוק ב-500 מעלות, ואני שם פה בלוק ב-0 מעלות, כן? ובאמצע יש וקום, אז אין מעבר של אנרגיה. הם יעברו טרמליזציה? לא. כן. אתם לא מכירים את המושג הזה? אז מה שמעתם? ואיך קוראים לתהליך של הגעה לשיווי משקל טרמי? אוקיי, lost in translation. כן, ואיך אומרים את זה באנגלית? טרמליזיישן? לא, לא מדבר אליכם? אוקיי, אז תבדקו שוב את הספרות, כן? זה נקרא טרמליזיישן, כן? טרמל איקוליבריום, the process of getting into טרמל איקוליבריום, טרמליזיישן. מה? אוקיי. בסדר. מה התנאים בשביל לקבל, בשביל להגיע לשיווי משקל טרמי? מה, עכשיו זה ברור? אז תענה. יפה, לא, זה לא תנאי מספיק. אינטראקציה יש כל הזמן. אבל מה התנאי? יפה, מהזמן הדינמי, נכון? אני צריך ש... אם אני שם פה, נניח שאני שם שני גזים, ואני עכשיו מחכה מספיק זמן, בסוף יהיה שיווי משקל טרמי ביניהם, נכון? אם אני לא מחכה מספיק זמן, אני נותן להם מיקרו שנייה, יהיה שיווי משקל טרמי? זה תלוי. זה תלוי מה הקצב של האינטראקציות ביניהם. קצב האינטראקציות הוא ננו שנייה, אז אולי כן. נכון? אני צריך לדעת מה... בקיצור, מה שאנחנו צריכים פה זה שקצב ההתנגשויות יהיה יותר מהיר מהקצב של השינוי של המערכת. נכון? זה התנאי. מה קצב השינוי של המערכת במקרה שלנו? יש פה איזשהו קבוע זמן אופייני. קצב זה 1/(z), נכון? בקצב. מה קצב השינוי של המערכת פה, שאני מדבר על כל היקום? היקום משתנה, נכון? לא קבוע. כן, נכון. מה הקצב? כמעט. עדיין כמעט? נו.
או, תודה רבה. ומה זה עידות חלקי? האבל. נכון? אחד חלקי האבל, נכון? אז מה שאנחנו צריכים, נכון? זה שקצב ההתנגשויות, קצב ההתנגשויות, האינטראקציות, תנאי לקבלת שיווי משקל טרמי, קצב ההתנגשויות, זה אחד הוא נקרא בתור גמא, נכון? זה יותר מהיר, מהיר מאחד חלקי האבל, מקבוע האבל. לא קבוע, מפרמטר האבל. בסדר? זה ברור? יופי. עכשיו, מה קורה כשזה לא נכון, כשזה לא קורה? אז אין שיווי משקל. נכון? זאת אומרת שהחלקיקים יוצאים משיווי משקל. כן? לדוגמה, כן? כאן, יש לנו פה שיווי משקל טרמי בין הפוטונים ובין שאר החלקיקים ביקום. כן? האלקטרונים, פה יש לנו כבר פרוטונים וכן הלאה. נכון? אבל היקום ממשיך להתפשט. ככל שהיקום מתפשט, מה קורה? מה? הוא מתקרר, אבל מה זה מתקרר? מה הכוונה פה במתקרר? גם מתקרר, נכון? מה עוד? הצפיפות של החלקיקים יורדת. מה? A, אבל זה H ו-A דוד חלקי A, נכון? זה אחד חלקי זמן. זה H, סליחה. זה אני דברתי. מ-H. כן, בסדר. נכון, התנאי לקבלת שיווי משקל טרמי, התנגשויות יותר מהיר מקצב השינוי של המערכת. קצב השינוי פה זה... עכשיו אמרנו ככה, היקום מתפשט, נכון? הצפיפות של כל החלקיקים יורדת, נכון? ולכן קצב ההתנגשויות הולך ויורד, נכון? בסופו של דבר אנחנו מגיעים לאיזשהו שלב, שבו אין יותר אפקטיבית התנגשויות בין פוטונים וחלקיקים. Okay? בשלב הזה הפוטונים חופשיים לדרכם. עכשיו אמרנו, כיוון שהטמפרטורה פה היא סביב האלקטרון וולט, זה לא מאוד רחוק מזה, כן? כי אמרנו 13.6 זה מה שצריך בשביל לייצר הידרוג'ן, נכון? פה זה כבר מתחת לזה, אבל עדיין יש מספיק פוטונים ב-high energy end של ה... של ההתפלגות, נכון? ואז עדיין אין לנו פה מספיק מימן. כאן זה כבר ממשיך להתקרר, בשלב הזה כבר נוצר מימן, גם ברגע שנוצר המימן, זה מקטין עוד יותר את כמות המפזרים, מכיוון שחתך הפעולה לאינטראקציה בין פוטון ואטום הוא הרבה יותר קטן מאשר בין פוטון ואלקטרון חופשי, ולכן הפוטונים עוברים פה, יוצאים לחופשי כאן. וזה קורה ברדשיפט של בערך 1180. כן. באיזשהו שלב אנחנו נפסיק לראות את הקוסמיק בנקחה הזאת? לא. מה? לא. נשאר שם לנצח. איך זה? אני שואל איך זה יכול להיות. כאילו, כמו שזה זרם של פוטונים, או באיזשהו שלב הוא פשוט יעבור אותנו וימשיך על היקום. לאיפה הוא יעבור אותנו? ותלוי עם היקום, אתה שואל בעצם האם היקום סופי או אינסופי. אם היקום הוא אינסופי, הזרם הזה הוא אינסופי. נכון? עכשיו, גם אם היקום הוא סופי, יכול להיות שאנחנו לעולם לא נפסיק לראות אותו, כי בעצם, שים לב, שיש הבדל בין היקום האמיתי והיקום הנראה. אנחנו לא יכולים לראות את כל היקום. למה? בדיוק, כי מהירות האור היא המהירות המקסימלית. וברגע שיש איזשהו זמן סופי ליקום, יש לנו את ההורייזון, את האופק שעד אליו אנחנו יכולים לראות. נכון? שזה C כפול זמן היקום. כן? עכשיו, למעשה, בגלל האקסלריישן של היקום, כשאתה חושב על זה קצת יותר לעומק, יכול להיות שיש אזורים מהיקום שמתרחקים מאיתנו בצורה כזאת שאנחנו לעולם לא נוכל לראות משם דברים. למעשה, אם היקום ימשיך להאיץ, יותר ויותר גלקסיות ייכנסו לתוך האזור הזה, ככה שאם תסתכל נניח בעוד, לא יודע מה, איקס מיליוני שנים, אתה לא תוכל בכלל גם ברמה התיאורטית לראות את הגלקסיות האלה. ואז אסטרונומים בעוד, לא יודע מה, 2 מיליון שנים,
יקראו ספרי אסטרונומיה של היום ויגידו, ראו פה כל מיני גלקסיות, איפה הם? זה יכול להיות. לא יודע, מיליונים, מיליארדים, אולי זו סקאלה יותר נכונה. בסדר? אוקיי. אז כן, כרגע אמרנו, יקום לחלוטין קונסיסטנטי עם היותו אינסופי. לכן, שהפוטונים הזה ימשיך וימשיך. אוקיי, אמרנו, אז פה, ברדשיפט של 1180 בערך, זה דועך. סליחה, זה נקרא רקומבינציה. ונחת בעצם. זה נקרא רקומבינציה. בשלב הזה נוצר מימן. אלקטרון ופרוטון יצרו מימן. ואין לנו יותר מפזרים. אבל עוד לפני כן, יש חלקיקים שמתחילים לצאת מהשיווי משקל הטרמי הזה שיש עם הפוטונים. אוקיי? כי אמרנו שחתך הפעולה לתגובות הוא הכי מהיר עם אלקטרונים. כמובן שפוטונים גם יכולים לבצע אינטראקציה עם... אינטראקציה כוונה פיזור, כן? פיזור תומפסון, אתם מכירים? שאלתי את זה אתמול, נו, ומאז חשבתם על זה? אני לא זוכר את התשובה. מישהו אמר שאתם... מה שאתם אמרתם שאתם מכירים את זה, נכון? כן. אוקיי. זה אינטראקציה בין פוטון לאלקטרון, שאלקטרון יכול לפזר פוטון. אוקיי? יש גם פיזור קרומפטון, שזה אותו דבר, אבל עם מעבר אנרגיה. ופה, אוקיי, אז פוטונים גם יכולים להתפזר על פרוטונים, על חלקיקים אחרים, אבל אז זה כבר חתכי פעולה אחרים. חתך הפעולה הולך כמו המסה בריבוע, אז זה הרבה יותר קטן. עכשיו, אז ככה, אז אמרנו, זה אומר שהיה איזשהו שלב שבו כל החלקיקים שהיו ביקום היו בשיווי משקל טרמי. וככל שהיקום הלך והתקרר, אז כל פעם סוג אחר של חלקיקים יצא מהשיווי משקל הטרמי הזה והתחיל להיות עצמאי. ממש הטמפרטורה שלו עברה אבולוציה בצורה שונה מהטמפרטורה של הפוטונים. בסדר? עדיין הפוטונים פה הם דומיננטיים, כן, היקום הוא radiation dominated, ולכן הטמפרטורה שלהם היא מה שאנחנו קוראים טמפרטורת היקום. אבל מכיוון שכל חלקיק עבר, יצא מהשיווי משקל הטרמי הזה בנקודה אחרת, הוא השפיע בצורה אחרת על האבולוציה של היקום, ומה שיותר חשוב, אנחנו יודעים לחשב מה הייתה ההתפלגות של החלקיקים בכל נקודה, ומזה אפשר לחשב את הקצב שבו נוצרים האלמנטים. בסדר? אתם עוקבים אחריי? מתקשה לראות לפי המבטים. אז אמרנו שכשאנחנו מסתכלים על חלקיק באופן כללי, כן, אז אנחנו צריכים לתאר אותו או בתור פרמיונים או בתור בוזונים. אז F, A, P ו-T, זה פשוט G, A, שזה הניוון. שני פאי בשלישית, אחת חלקי E, E, P מינוס מיו, חלקי T, פלוס מינוס אחד, D בשלישית P, כן? שהפלוס אחד זה לפרמיונים, פרמיונס, מינוס אחד זה לבוזונים, ו-G זה הניוון. כן? ומיו זה הפוטנציאל הכימי. זה הניוון. בסדר? לא אמרתי לכם פה עד עכשיו שום דבר שלא ראיתם בפיזיקה סטטיסטית. נכון או לא נכון? נכון, יופי. עכשיו, מה היה האנרגיה? כמובן שאנחנו צריכים לקחת בתור אנרגיה את האנרגיה החסותית. P בריבוע ועוד M בריבוע. שורש. נכון, ו-TA TA זה הטמפרטורה בזמן T, שהיא כאמור משתנה. עכשיו אמרנו, כל עוד החלקיקים נמצאים בשיווי משקל טרמי עם הפוטונים, אז אנחנו יכולים לרשום ש-TA של T זה פשוט טמפרטורת הפוטונים. בסדר? כל עוד החלקיקים בשיווי משקל. ايه
עכשיו, מה? כל זה נכון, כל עוד יש שיווי משקל. אבל כל שיקום הולך ומתפשט, נכון, הצפיפות הולכת ויורדת, בסופו של דבר החלקיקים מפסיקים להיות באינטראקציה אפקטיבית עם הפוטונים, נכון? קצב ההתנגשויות מהיר מ... אבל לא יותר מהיר מ-H. במקרה כזה, אנחנו רואים שהם עושים דיקפלינג. לא יודע, התנתקות. כן? כאשר קצב ההתנגשויות יורד, אז החלקיקים, כלומר, הם כבר לא נמצאים יותר באינטראקציה עם הפוטונים, לכן הם stand alone. כן? הם בעצם עוברים איזשהו פריזר. כן, ההתפלגות שלהם נשארת אותה התפלגות שהם היו בו, ברגע האחרון שבו הם עשו התנגשויות. זה ברור לכולם? זה ברור לכולם מה שקורה פה? יורד מתחת לסף, מתחת לסף המינימלי, נקרא דיקפלינג. דיקפלינג, החלקיקים לא מבצעים יותר אינטראקציות. אינטראקציות עם הפוטונים. לפחות לא בצורה אפקטיבית. אז מה קורה להם? בשלב הזה? אני לא אוהב את השתיקה הזו. מה קורה להם בשלב הזה? פשוט נעים על גודל זאת, נכון? שמתי פה איזשהו חומר, כן? החומר היה באיזושהי אינטראקציה. נניח ששמתי פה איזשהו, לא יודע מה, גז, שהיה באיזושהי אינטראקציה, קיבל איזושהי טמפרטורה. עכשיו אני משחרר אותו, זאת אומרת, הגז, החדר הזה, לא יודע מה, אני לא יודע איך לדמיין את זה, כן? שחררו אותו ליקום החופשי. עכשיו הוא פשוט, כל החלקים של הגז, מה שהיה להם, פשוט משחררים על גיאודזיות, באותו רגע. נכון? זאת אומרת ש... פונקציית ההתפלגות, לאחר הדיקפלין, פונקציית ההתפלגות היא בעצם קופת, נשארים בדיוק כמו שהם היום. לאחר הדיקפלינג, פונקציית ההתפלגות קופת. בלי מרחאות. זה באמת מה שקורה לה. זאת אומרת, אם... אם הדיקפלינג קורה בזמן TD, אם הדיקפלינג קורה בזמן TD קפלינג, ואז A שווה ל-AD בזמן הזה, אז פונקציית ההתפלגות בזמן TF של דיקפלינג P ו-T, ש-T גדול מ-TD, פשוט הפונקציית ההתפלגות בזמן הדיקפלינג, נקרא equilibration, כפול של, לא, לא כפול, של מה האתנה? מה קורה לאתנה של החלקיקים? פונקציית ההתפלגות לאחר הדיקפלינג, אני תלויה תנה. נכון? ומה היא שווה? מה קורה לתנה לאחר הדיקפלינג? מה? לא. מה אמרנו שקורה לתנה של חלקיקים? נכון? התנה יורד, נכון? לכן, זה שווה ל-F ו-P כפול A של T, AD. כן? מה יש פה? אמרתי שהתנה של החלקיקים בזמן T זה בעצם אותו תנה שהיה לחלקיקים מוכפל ב-A חלקי AD, כי התנה בינתיים מספיק לרדת בפקטור הזה. בסדר?
אני לא כך אוהב את ה... שוב, אתם... לא ברור לי עד הסוף שאתם מבינים מה קורה פה. AD זה ה-AD coupling. זה הסקייל פקטור. מה? עוד הפעם. עוד הפעם. זה היקום שלי. יש לי פה חלקיקים שחורים, ויש לי פה חלקיקים כחולים, נניח שאני קורא להם פוטונים. בסדר? החלקיקים האלה כל הזמן נעים ומתנגשים אחד עם השני. בסדר? הם נמצאים בשיווי משקל טרמי. בדיוק מה שאתם מכירים מפיזיקה סטטיסטית. לאחר איזשהו זמן, היקום כולו התפשט. נכון? מספר החלקיקים לא השתנה. נכון? הצפיפות שלהם חייבת עכשיו לרדת. אז עכשיו, זה מספר החלקיקים השחורים, וזה מספר החלקיקים הכחולים. רק שעכשיו הם כבר לא מתנגשים אחד עם השני, כי כבר חתך הפעולה לזה הוא מאוד נמוך, כן? הצפיפות שלהם מאוד נמוכה. נכון? אז כל החלקיקים השחורים פשוט נעים להם על גיאודזות. נכון? ההתפלגות שלהם. עכשיו אני רוצה לשאול מה ההתפלגות של החלקיקים השחורים, כן? בזמן T כלשהו. אז אני קיבלתי את... אז בעצם ההתפלגות שלהם מפריז אאוט, לאותה התפלגות שהייתה להם בזמן שהם עשו את הדיקפלינג, בזמן שהם נפרדו אפקטיבית מאינטראקציות עם הפוטונים, כחולים פה. רק מה? בגלל שהיקום ממשיך להתפשט, אז הטנא שלהם יורד, נכון? הטנא שלהם P, P בזמן T, נכון? שווה P 0 כפול A, P 0 חלקי A, כן? אז A D חלקי A. נכון? אז אם אני מסתכל כאן, כיוון שהטנא שלהם יורד, אז פונקציית ההתפלגות, כשאני מסתכל על פונקציית ההתפלגות של טנא נתון, זה הטנא, זו אותה פונקציית התפלגות של חלקיקים בזמן הדיקפלינג, אבל הטנא עכשיו צריך להיות יותר גדול, כי הטנא בינתיים ירד. בסדר? פונקציית ההתפלגות בזמן T, של טנא P, שווה אותה פונקציית התפלגות של בזמן T0, או T דיקפלינג, אבל עם טנא שהוא יותר גדול. פשוט כי הטנא הספיק לרדת. בסדר? לא, אין פה איזה משהו מסובך מדי. עכשיו, אם רוצים לעשות את החישוב, אני לא יודע אם יש טעם להיכנס לפרטים הטכניים. ברגע שאנחנו יודעים את פונקציית ההתפלגות, זה אני מאמין שאתם גם למדתם בפיזיקה סטטיסטית. אם אנחנו, מה אנחנו יכולים לעשות עם פונקציית ההתפלגות? למה היא טובה לנו? מה? טבענו להרבה דברים, נכון? אנחנו יכולים להגיד את הצפיפות, אם אנחנו יודעים את פונקציית ההתפלגות. מה תהיה הצפיפות? ידועה פונקציית התפלגות. מסלים מהטוש הזה. F של P. הרבה יותר טוב. כן? מה היה הצפיפות של החלקיקים? אם אני יודע את פונקציית ההתפלגות? בדיוק, נכון. אז N, רשמתי את זה בתור K, כן? זה אינטגרל, אם אתם רוצים F של P, D בשלישית P. את זה אתם מכירים? אתם ראיתם את זה? איפה ראיתם את זה? סטטיסטית. נכון? זה הצפיפות. מה צפיפות האנרגיה? O. מה? בדיוק, נכון? זה אינטגרל של האנרגיה, F של P, D, D בשלישית P, נכון? שהאנרגיה, אני מבטא אותה כפונקציה של, של הטנא. כן, ניתתי את זה פה. U זה P בריבוע ועוד M בריבוע. שורש. מה הלחץ? אתם גם ראיתם? בשליש, אינטגרל של שליש P בריבוע חלקי E F של E P D בשלישית P. את זה אתם ראיתם? לא? אז פשוט נוסחה הבאה בטוב.
אם אתם ראיתם את שני אלה, אז מזה לחץ. טיפונת מחשבה, לא מעבר לזה. מה? שאלה? בסדר, בעצם פונקציית התפלגות נותנת לנו את כל הפרמטרים הטרמודינמיים שאנחנו צריכים. נכון? עכשיו, לפתח את זה, זה קצת מעצבן בגלל שיש פה ה-EP הוא יחסותי. אנחנו יכולים להתייחס או לקירוב היחסותי או לקירוב הלא יחסותי. כן, אז בקירוב היחסותי, כן, שזה אומר ש-T הרבה יותר גדול מ-M, נכון? אז אני יכול לזרוק את ה-M ביחס לתנה. אז זה אינטגרל שאני יודע לפתור אותו, נכון? ואז אנחנו נקבל ש-Rho, תפות האנרגיה, זה G חלקי 2 פאי בריבוע, אינטגרל מ-M עד אינסוף של E בשלישית D חלקי E חלקי T, K בולצמן T, פלוס מינוס אחד. שזה, כבר תלוי אם אנחנו מדברים על בוזונים או פרמיונים, זה G, זה בוזונים, אז אני אשים פה B, כפול פאי בריבוע חלקי 30, T ברביעית, זה עבור בוזונים, ו-G פרמיונים, אבל פה יש איזשהו אקסטרה פקטור של 7 שמיניות, שפשוט מגיע מהאינטגרציה, פאי בריבוע חלקי 30 T ברביעית. זה פרמיונים. זה מוכר לכם? ראיתם את הפיתוח הזה בפיזיקה סטטיסטית? או שראיתם או שלא ראיתם, אבל אתם יושבים פה ולא אומרים כלום, אז... ראיתם את זה, אני מאמין שאתם ראיתם את זה בדיוק, כי זה צריך להיות די סטנדרטי, בקירוב היחסותי. האמת היא שאולי לא ראיתם את הקירוב היחסותי בעצם, זה צפות האנרגיה, כן, יכול להיות שלא ראיתם את זה בעצם, כי זה יחסותי, צפות אנרגיה יחסותי. אבל האינטגרל מהסוג הזה אתם בטוח ראיתם. ראיתם דברים דומים, כן, אוקיי, כי זה יחסותי, אז אולי לא ראיתם את זה. אבל לפתור את האינטגרל פה זה די טריוויאלי, קצת. טריוויאלי, כן. לרשום אותו זה טריוויאלי, ולפתור אותו זה טבלאות אינטגרלי. בסדר? זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לתת פה איזשהו פיתוח כללי, אז הפיתוח הכללי אנחנו נרשום שרו הוא טוטל, צפות האנרגיה הכללית ביקום, צריכה להיות סכום... נשום את זה בתור G total כפול פאי בריבוע חלקי 30 T ברביעית, כש-G total זה פשוט סכום של כל הבוזונים GI ועוד 7 שמיניות סכום של כל הפרמיונים GI פרמי. ואם אנחנו רוצים לאשר טמפרטורות שונות, אז צריך להוסיף פה גם את ה-TI חלקי T. TI חלקי T ברביעית, TI חלקי T ברביעית, אם אני מוכן לאפשר לכל חלקיק ביקום להיות בעל טמפרטורה קצת שונה. ואת הצפיפות גם פותרים באותה צורה. זה קירוב היחסותי. מה הקירוב השני? T קטן קטן מהם. אז יש לנו פה אקספוננט. האקספוננט הוא הרבה יותר קטן מאחד. כל מה שאנחנו נקבל... אוקיי. קצת הקדמתי את המאוחר. אם אנחנו מחשבים את... עדיין, בקירוב היחסותי T גדול גדול מהם, אנחנו יכולים לחשב גם את הצפיפות של החלקיקים. כן, זה G חלקי 2 פאי בריבוע. אינטגרל מ-0 עד אינסוף. P בריבוע DP מינוס M מינוס מיו חלקי T. E מינוס... מה אני אעשה?
אינטגרל מהם עד אינסוף, E בריבוע D, חלקי E, E חלקי T, פלוס מינוס 1. זה שווה, שוב, זה מה שאתם מוצאים בטבלאות אינטגרליים. זטה, רימן זטה פונקשן של 3, חלקי פאי בריבוע, G בוזונים, T בשלישית, או 3/4 זטה של 3 חלקי פאי בריבוע, G פרמיונים, T בשלישית עבור פרמיונים. את הפונקציות זטה האלה אתם מכירים? אתם נתקלתם בהם? אני יוצא מנקודת הנחה שכן, אבל יכול להיות שאני טועה פה. אתם ראיתם את זה? אתה מסרב להודות? מה, מה? השאלה היא אם נפתור אינטגרל, אז פתרון קשה. לא. לא. ממש לא. יודעים שלאינטגרל הזה אין פתרון אנליטי. יש פה פתרון, יש לו פתרון, סליחה. אין לו פתרון כפונקציה רציונלית. בסדר? זה הצפיפות. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על הגבול ההפוך, בגבול הלא יחסותי, כן? אז אנחנו יכולים לרשום את זה בתור T הרבה יותר קטן מהם. האינטגרל הוא יכול לזרוק שם את האנרגיה, את ה... כן? אני אקבל ש-N, שוב, אני אעשה את הכל, זה GMT חלקי 2 פאי בשלושה חצאים, E מינוס M מינוס מיו חלקי T. זה אני מאמין שאתם ראיתם, כן? זה פשוט התפלגות לא יחסותית. מה העסק החשוב פה? העסק החשוב פה שיש כאן את האקספוננט הזה, E מינוס M חלקי T. ולמה זה חשוב? כי זה אומר שהצפיפות של החלקיקים הלא יחסותיים, התרומה שלהם לסך הכל צפיפות האנרגיה ביקום היא הרבה יותר קטנה מאשר התרומה של החלקיקים יחסותיים. כלומר שאנחנו באים, ושוב, זה מאוד הגיוני כשחושבים על זה. חלקיק לא יחסותי זה חלקיק שעומד במקום, הוא לא עושה כלום. חלקיק יחסותי זה חלקיק שנע במהירות קרובה למהירות האור, ולכן יש לו הרבה יותר התנגשויות. לכן הוא תורם לצפיפות האנרגיה הרבה יותר. אוקיי? וזה אומר שאנחנו יכולים פשוט להתעלם מכל החלקיקים הלא יחסותיים, כשאנחנו באים לחשב את התרומה של החלקיקים היחסותיים, את התרומה לצפיפות האנרגיה ביקום. כלומר, סך הכל, אמרנו, ביקום הקדום, כן, אמרנו A של T הולך כמו T בחזקת חצי, זה radiation domination, radiation dominated. ואם אנחנו חוזרים למשוואת פרידמן, כן, A dot over A בריבוע, אמרנו, אם A הולך כמו T בחזקת חצי, זה 1 חלקי 4T בריבוע, זה H בריבוע של T, שזה פשוט 8 פאי G חלקי 3 רו. שזה 8 פאי G חלקי 3, G פאי בריבוע חלקי 30, T ברביעית. בסדר? כולם מבינים מה אני עשיתי פה? יש? אין? איך הזמן? עכשיו, מה שמקובל, לרשום את כל זה במונחים של, זה נקרא אנרגיית פלנק. מונחי אנרגיית פלנק. שהגדרה של E פלנק, שורש של H בר C בשלישית חלקי, C בחמישית, סליחה, חלקי G. ואתם רואים איזה יופי זה, שאנחנו לקחנו קבועים, H בר, קבוע פלנק, C ו-G. כל זה קבועים של הטבע, וזה הביטוי הזה, הקומבינציה הזאת, H בר, C בחמישית, חלקי G, שורש, נותן גודל עם יחידות של אנרגיה.
ובמונחים האלה, יש לנו פה איזשהו מונח, איזושהי סקאלה טבעית. שאלה? כן. חשבנו פה את פרמטר א', נכון. אז אנחנו יכולים לחשב אותו גם מה התיאורטי שהוא אמור לצאת היום? בוודאי, כן. כמו ההבל. בוודאי. הוא זה לתיאורטי שהוא. בוודאי. שוב, מפה, בוודאי, מה אמרנו? מכאן אתה מקבל, מה אני עושה בכל הסיפור הזה? אני לא גמרתי, כן? מה המטרה שלי? היא לחשב בעצם את היחסים בין ה... בין האטומים השונים, הקלים, הליום, אימן וכן הלאה. וכן, זה בדיוק הנקודה, שאני יכול להתאים את מה שאני רואה, את הקצב התפשטות היקום אל הבל, למה שאני יודע מפיזיקה סטטיסטית, ומה שאני יודע על אינטראקציות בין חלקיקים, ואני מקבל בדיוק את התוצאה שאני יכול למדוד אותה. כן? למעשה זה משמש למשהו שהוא יותר עמוק מזה גם, זה משמש לבחינת הסטנדרט מודל של פיזיקת חלקיקים. תגיף אני אגיע לזה, כן? כשאנחנו נחשב על... שוב, אני לא יודע כמה, אמרתי, אני לא יודע כמה טעם יש להיכנס לזה פה, אני רוצה שתקבלו איזושהי טעימה ממה שקורה פה. אבל כשאנחנו נחשב את הדג'נרסי, כן? יש לנו פה סכום של פרמיונים ובוזונים, אז למשל, אם יש איזשהו חלקיק שאנחנו לא רואים אותו, אנחנו לא יודעים שהוא קיים, כן? חלקיק בסיסי, כן? חלקיק היגס כזה, או היגזין, או כל מיני דברים כאלה, הוא עדיין ייתן פה תרומה. מכיוון שגם אם היום אנחנו לא יכולים לראות אותו, בהנחה שהוא קיים ביקום, הוא יהיה קיים כאן, הוא יתרום לנו לג'י טוטל. ולכן הוא יתרום לנו לכאן. ולכן אנחנו נוכל לראות איך הוא אימפרינטד על התפשטות של היקום. יש? אתם מבינים לאן אני חותר, לאן כל העסק הזה מוביל? אמרנו שיש כמה תצפיות בלתי תלויות, וזאת אחת מהן. אנחנו יכולים לקחת וממש לחשב, זאת אומרת, ממש להתאים מודלים, את החלקיקים שאנחנו יודעים שקיימים, ממש לבדוק את, בצורה בלתי תלויה את התפשטות היקום מול החומר שאנחנו יודעים, החלקיקים האלמנטריים שאנחנו יודעים שקיימים. זה מה שיפה בזה. בסדר? יש פה, לדעתי, יופי, כן? מקווה שגם לדעתכם. בואו רק נגמור את החישוב הזה. אם אני עושה את כל זה, אני אקבל ש-T, עכשיו אני יכול פשוט להפוך את זה, מכל זה, כן? אני יכול לחשב ש-T הוא בסביבות 0.3, בסביבות 1 נניח, כן? G מינוס חצי, T, טמפרטורה של MeV, מינוס 2 שניות. אוקיי? כלומר, ג'י זה הדג'נרסי, כן? הניוון. כלומר, אני יודע מה הייתה הטמפרטורה של היקום בהתאם לניוון שיש לנו. אני יודע מתי זה הגיע ל-MeV, באיזה זמן. אני ממש יודע לחשב את הזמנים, מתי כל זמן, בשביל אנחנו יודעים שהיקום היום הוא בין 13.4 מיליארד, 13.6 מיליארד שנה וכן הלאה, כן? אנחנו ממש יכולים לשים פה את המספרים. אנחנו יודעים איך הסקייל פקטור משתנה, אנחנו יודעים מה היה הזמן שבו הייתה טמפרטורה כזו וכזו, ואנחנו יכולים לחשב את קצב ההתנגשויות. בסדר? הדבר האחרון זה ש-G הוא פונקציה של הזמן, של הטמפרטורה. למה הוא פונקציה של הטמפרטורה? כי אמרנו, ג'י הוא פונקציה של הטמפרטורה, מכיוון שכשהטמפרטורה יורדת, אז מה שתורם פה לניוון זה רק אותם חלקיקים יחסותיים, שנשארים יחסותיים. אז השאלה, באיזה טמפרטורה יש לנו חלקיקים יחסותיים? אז למשל, אם הטמפרטורה היא קטנה עבור טמפרטורה שהיא קטנה מ-MeV,
איזה חלקיקים יחסותיים יש לנו? החלקיקים היחסותיים. איזה חלקיקים יכולים להישאר יחסותיים בטמפרטורות שהן מוכות מ-MeV? פוטונים, נכון, אבל לא רק. מה עוד? אני כבר מצריך קצת ידע בסיסי בפיזיקת חלקיקים. איזה עוד חלקיקים יהיו יחסותיים? ניטרינו, נכון מאוד. פוטונים וניטרינים. כן, חלקיקים יחסותיים זה פוטונים. כמה דרגות חופש יש לפוטונים? שניים, נכון? שני כיתובים. הם בוזונים. וניטרינים? כמה דרגות חופש יש לניטרינים? לאיזה שלוש אתה מתכוון? יש שלושה ניטרינים, נכון מאוד. אבל יש גם אנטי ניטרינים. נכון? יש לנו צורה כל שישה. ניטרינים יש לנו שישה. עכשיו, הטמפרטורה של הניטרינים היא קצת יותר קטנה מהטמפרטורה של הפוטונים. אם אתם תרצו, אני אראה לכם בדיוק את החישוב. זה לא חישוב מסובך, אבל שוב, הוא מצריך טיפונת פיזיקה סטטיסטית. T ניטרינים, כרגע אני פשוט תאמינו לי, זה 4 חלקי 11 בחזקת שליש מ-T פוטונים, או T גמא, וזה נובע מזה שלפוטונים הייתה אינטראקציה לפני כן עם הזוגות, אלקטרון פוזיטרון. יכול להיות שאני מפספס משהו? שנייה אחת, אני אלך לבדוק בזה שלי. הוא פה אמור להיות. כן, לא, אז השש זה מספין חצי, זה אומר שזה לא מהאנטי-נוטרינים? זה לא אנטי-נוטרינים. אוקיי, אני אבדוק את זה, אני אבדוק את עצמי ואני אחזור אליכם. אני לא יודע אם אני אחזור אליכם כי זה השיעור האחרון, אבל אני אשים את זה בלקצ'רנות שלי ואתם תוכלו להסתכל על זה. בכל אופן זה שש. אז G שווה ל-6. אם הטמפרטורה יותר גבוהה, אם הטמפרטורה היא בין נניח MeV ל-GeV, עבור טמפרטורה נניח בין MeV ל-100 MeV, טוב, פה אתם כבר צריכים להכיר יותר את המסות של החלקיקים האלמנטריים. מה שיתרום זה אלקטרון פוזיטרון, נכון? אז יש לנו פה עוד כמה עוד דגריז ופרידום יש לנו? פלוס עם מינוס. מה, כמה הם תורמים לדרגות החופש? לכלליות? שתיים? לכל אחד מהם. בסך הכל 4. אז זה 4, כן, לא. אלקטרון זה הספין, זה בוודאות. שם זה... אז כנראה שזה היה הספין שם. אני צריך להסתכל על זה. יש לנו עוד 4 פרמיונים בגריז הפרידום, 4 פרמיון זה גריז הפרידום. לכן צריך אנחנו נקבל פה ש-G הוא בערך 10. G הוא, אם עושים את החישוב המדויק, זה 10.75, לא משנה. בטמפרטורות מאוד גבוהות, אז כל מה שאנחנו יודעים על המודל הסטנדרטי... G, G total. הטוטל נאמבר אוף דגריז אוף פרידום שיש לנו ביקום. לא, זה הניוון הכללי. זה G פוטונס, זה של ה-G ניטרינים, וזה ה-G של ה-E פלוס מינוס. ופה אני מסתכל על ה-G טוטל. אוקיי? עבור טמפרטורות שהן הרבה יותר גדולות מ-GEV, אז ה-G טוטל, חושבים את כל מה שאנחנו יודעים על החלקיקים במודל הסטנדרטי, לא GEV, 300 GEV, סליחה, זה ב-100. 106 אם רוצים.
טוב. עכשיו, אמרנו ככה. עם כל זה, עכשיו אנחנו יכולים להסתכל בחזרה על ההיסטוריה של היקום. זמנו הדבר, אז מהו הזמן הכי קדום שבו אנחנו בכלל יכולים להגיד שאנחנו מבינים משהו על היקום? לפני כן אנחנו לא יכולים להגיד כלום. זאת אותה, אותו זמן שבו הטמפרטורה הייתה שווה לאנרגיית פלנק. מה שהיה לפני זה, אנחנו לא יודעים, הפיזיקה שם לא ידועה. עכשיו, T, הזמן של 10 מינוס 43 שניות, אז הטמפרטורה של היקום הייתה שווה לטמפרטורת פלנק, 10 ב-19 GV. מתחת לזה, הפיזיקה הקיימת עדיין לא יודעת מה קורה. כלומר, מתחת לזה הכוונה בזמנים קצרים יותר שהטמפרטורה הייתה גבוהה יותר. אנחנו פשוט לא מבינים את הפיזיקה. בזמנים קצרים יותר הפיזיקה לא ידועה. עכשיו, אוקיי, עכשיו יש כמה דברים שקשורים יצירה של נוקליאונים מקווארקים וכן הלאה, שזה קרה קודם, אני אדלג על השלב הזה. וכשהטמפרטורות של היקום היו בין 10 מינוס 2 ל-10, בין 10 ל-0.1 MeV, שזה אופייני לזמנים שבין 10 מינוס 2 ל-10 ושתיים, עד ל-100 שניות, זה השלב שבו זה הנוקליאוסינתסיס. פה זה יצירת גרעינים. בזמן שהטמפרטורה הייתה בערך 1 אלקטרון וולט, פי מיליון יותר קטן, שזה אופייני לזמן של, זאת אומרת, 10 ב-12 שניות. 10 ב-7 שניות זה שנה. זאת אומרת, בערך 100,000 שנה. זה הזמן שבו היקום הפך להיות ממטר דומינטד, מרדיאשן למטר דומינטד. זה האקוויליבריישן. היקום הפך למטר דומינטד. ובערך בזמן שאמרנו טמפרטורה שהיא בערך 0.1 אלקטרון וולט, שזה אומר זמן של בערך 10 ו-13 שניות, שזה בסביבות מיליון שנה, give or take, זה הזמן של הרקומבינשן. הרקומבינשן. שזה הזמן שבו נוצרו אטום. אטומים, ומכאן גם מגיע ה-CMB. קרינה פרקה קוסמית. זה Z 1180. טוב. וואה. בשלב הזה, זה יקום היה בין380,000 שנה. 10 ב-13 שניות. טוב. שאלות עד הנה. זה היה קצת הרבה מדי? אוקיי. אני רציתי לתת לכם איזשהו
איזושהי הרגשה לגבי דברים שקורים באינטראקציה שבין אסטרופיזיקה ופיזיקת חלקיקים. אני חושב שזה מקום טוב לעצור פה, נשום לרגע. למרות שהכנתי עוד כמה דברים נחמדים על ה-CMB, אתם ביקשתם שאני אדבר על על ה-Light Course. מה שקורה, אז אנחנו נעשה את זה. עוד שאלות. אין? אין, אין. טוב, תעכלו את זה. אגב, אני לא שכחתי, לא אמרתי את זה, אני מניח שאתם יודעים, כן, אתם כבר לא, בסוף התואר, אתם אמורים למלא משוב סטודנטים. מי שעוד לא עשה את זה, אתם מלאו, תגידו מה שאתם חושבים. כמו שאתם יודעים, זה אנונימי, זה לא משנה כלום שום דבר מבחינתכם. אני גם לא יודע מה אתם אומרים עד אחרי המבחן, ככה שזה בכל מקרה לא... תגידו מה שאתם רוצים. אני כן יכול להגיד לכם שאני לפחות ברמה האישית מתייחס מאוד ברצינות למה שסטודנטים כותבים. זה מן הסתם לא יעזור לכם, אבל זה יכול לעזור לסטודנטים הבאים בתור. אם יש דברים שאתם חושבים שצריך לשפר, וגם בצד השני, אם יש דברים שאתם אהבתם, אני אשמח כמובן אם תכתבו אותם. טוב, עוד שאלות כלשהן. האם יש? אין. אוקיי, אז נשאלה קודם שאלה לגבי ה... נראה אם אני הבאתי את זה, אני מקווה שכן. ממש מקווה שכן. כן, הבאתי את זה. לגבי ה-Light Course. הנושא הזה עלה כשדיברנו על מטריקת שוורצ'ילד. חזרה. לא מצאתי את זה. דיברנו על נול ג'יאודזיק, מטריקת שוורצ'ילד, נול ג'יאודזיק. נכון? זה DS שווה ל-0. רדיאלי. רדיאלי, זה אומר שדי תטא שווה לדיפי שווה לאפס, נכון? במטריקת שוורצ'ילד. זאת אומרת, די אס בריבוע שווה אפס, שווה למינוס, 1 מינוס 2 ג'י-אם, חלקי אר, די טי בריבוע, ועוד 1 מינוס 2 ג'י-אם חלקי אר, מינוס 1, די אר בריבוע. נכון? כלומר, כיוון שזה שווה ל-0, אני יכול פשוט להעביר את זה לכאן ולרשום dt ו-dr שווה לפלוס מינוס 1 מינוס 2 gm gm חלקי r מינוס 1. זה ברור לכולם? אין פה שום דבר. עכשיו, אם r מאוד גדול, עבור r שהוא גדול גדול מ-2 gm, אז האיבר השני הוא... התיקון פה הוא הולך ל-0, ונקבל ש-dt ל-dr שווה לפלוס מינוס 1. נכון? כלומר, עכשיו אנחנו ציירנו את ה-light cone. מה זה אומר ה-light cone? אמרנו, בוא נניח שזה r, וזה t, זה 2 gm, אנחנו ב-R שהוא הרבה יותר גדול מ-2 GM, אז אנחנו פה איפשהו.
מה אומר הלייטקון? איפה אנחנו יכולים להיות כשהזמן מתקדם? כן, פה הזמן מתקדם T, ופה המרחב מתקדם R. אז DT ל-DR שווה לפלוס מינוס 1. נכון? לכן אנחנו נצייר את זה בתור איזשהו קונוס. אנחנו יכולים להוסיף את זה גם מהעבר, כן? עם זווית של 45 מעלות, כן? כן, בעצם זה CDT, אם רוצים. נכון? לכן זה אומר שעבור פוטונים, בעצם אנחנו פתרנו את המשוואה הזאת עבור פוטונים, הם חייבים לנוע על נול ג'אודזיקס, לכן הם ינוע רק על ה... אלה יהיו כיווני ההתקדמות העתידיים שלהם. מה, לאיפה הולך תוך? תמשיך את זה לאינסטוף. מה זה העיגול? לא, זה נועד לתאר שזה תלת-ממדי. זה הכל. את רוצה לשאול את זה בתור דו-ממדי, אז זה מין כזה מוסכמה. תוכל להשאיר את זה לאינסטוף, אז יהיה דו-ממדי. והדרך שבה זה מתואר בכל ספרי הלימוד, זה תמיד להגיד, אוקיי, יש פה משהו שהוא תלת-ממדי. בסדר? כי את יכולה... אוקיי, אמרתי שזה רק R ו-T, אז זה דו-ממדי. בהיבט הזה את צודקת. אוקיי? אז T ל-DR הוא כזה. ככה נראה עליי את כאן. עכשיו, אם אני, כיוון שאני לא יכול לנוע במהירות האור, כן? ואף אחד מכם לא, כי אני מסיבי, אז אני יכול להימצא, אני יכול לנוע באופן עקרוני איפשהו בתוך המשולש הזה, אבל לא מחוץ, כן? בשביל שאני אגיע מפה לפה, אני צריך להיות מסוגל לנוע יותר מהר במהירות האור, ואת זה אני לא יכול לעשות. כן? או שנע במהירות האור, יגיע מפה, או לפה, או לפה. אם זה... זה נקודה יפה. זה מופיע בכל ספר לימוד, מן הסתם אתם ראיתם את זה, וזה תמיד מופיע בצורה הזאת, למרות שאף אחד... למרות שבעצם נכון, אמרתי, זה רק דו-ממדי פה. אוקיי, עכשיו, ככל שאנחנו מתקרבים, ככל ש-R הולך וקטן, נכון? אז DT ל-DR הולך ו... זה, האיבר הזה הולך ונהיה יותר ויותר גדול, ולכן הלייטקון הולך ומצטמצם. כן, אז הוא נהיה כזה נניח, או כזה. כמובן שכש-R שווה לשני GM, כן, DT ל-DR שווה פלוס מינוס 1 חלקי 0, שזה אינסוף, מה שאומר שהלייטקון הוא נחתך לנקודה אחת. בעברית זה אומר שבקואורדינטות האלה, DT בקואורדינטות שוורצ'ילד, לעולם לא יגיע להורייזון. כן, הוא יהיה אסימפטוטי להורייזון. אם אתם רוצים לראות את זה, כן, או דרך אחרת לצייר את זה נניח, לא יכול להתחיל משם, כי זה אפס. עבור כל... זאת אומרת, זה אפס. זה לא מוגדר כאן. אמרנו שהבעיה, הבעיה בקורדינט, שלמה אנחנו עשינו את כל המעברי קורדינטות, כן, אמרנו. הבעיה של סקולריות זה שני GM. נכון, אמרנו... סקולריות בחצי GM. נכון, אין סקולריות בחצי GM. אז אני יכולה להציב. את יכולה להציב את זה, כן, אז תקבלי משהו שהוא שלילי. נכון, עבור DT ל-DR. אין בעיה, אבל אין לזה... אין בעיה מתמטית, אבל אין לזה משמעות פיזיקלית. אם זה מתחיל משם, אז הוא יכול לנוע בפנים. הוא יכול לנוע בפנים, כן, אבל... מתמטית זה נכון, אבל פיזיקלית, שוב, זה לא נכון. כי מה שאנחנו מנסים לתאר פה זה תנועה של חלקיקים. נכון? ועבור צופה שנמצא מבחוץ, צופה בפנים חייב להגיע, אז אנחנו כבר הראינו, כן? שצופה בפנים חייב להגיע לסינגולריות. כן? אז שוב, אם את רוצה לתת פה איזושהי הרחבה מתמטית לזה, אז בסדר, אז תתני. אבל מבחינה פיזיקלית, כשאנחנו מדברים על פיזיקה, אין לזה משמעות פה. או... הפיזיקה כאן, אנחנו לא באמת יודעים מה קורה פה. כן? פרט לזה שאנחנו יודעים שברגע שחלקיק עבר את אופק האירועים, הוא חייב להיכנס פנימה עד הסוף. להגיע לסינגולריות ב-R שווה ל-0, אנחנו לא באמת יודעים, כי שוב, ברגע שחלקיקים מגיעים לקרוב מספיק לסינגולריות, כן, עד כדי רדיוס פלנק, שוב, חוקי הפיזיקה שאנחנו מכירים כבר לא תקפים שם, ולכן אנחנו לא באמת יודעים מה קורה שם.
אוקיי? אז... אז אם את רוצה לתת איזושהי הרחבה מתמטית של הציור הזה לחלקי שנמצא פה, בסדר, תתני. אבל שוב, אין לזה משמעות, כי מבחינת צופה שנמצא באינסוף, שזה אנחנו, כן? איך אני אתאר את זה? נניח שזה הזמן, וזה הרדיוס, כן? אז נניח שזה, זה שני GM. אז אם את מסתכלת, או אתם מסתכלים על ה... על הפרופר טיים, על טאו, כן? מבחינת הגוף עצמו, כן? אין בעיה, הגוף עצמו התחיל נניח מאיזשהו רדיוס, יגיע עד לכאן. אין לו בעיה, זה טאו. אם אני מסתכל על קואורדינטת שוורצ'ילד, זאת אומרת, כמה זמן ייראה מבחינת חלקיק שנמצא, מבחינת צופה שנמצא באינסוף, אז אנחנו נראה מין משהו כזה, כן, הוא ירד מפה, אבל אז הוא יעשה איזה מין משהו כזה, והסימפטוטי לרדיו שוורצ'ילד, הוא לא יגיע אף פעם, הוא לא ייראה אף פעם כעובר את רדיו שוורצ'ילד. אוקיי? אנחנו פתרנו את זה, את הדיכוטומיה הזאת, כן, על ידי זה שאנחנו התחלנו לשנות קורדינטה, התחלנו לשחק עם קורדינטה. הגדרנו בהתחלה את הקורדינטת התורטואה, שאתם ציינתם, את ציינת באופן ספציפי נכון, שהיא לא מוגדרת בכל המרחב, כמו שאנחנו הגדרנו אותם, לא יכולה להיות מוגדרת בכל המרחב, לא יכולים להיות מוגדרים בכל המרחב, האוסטר. ואחר כך אנחנו עברנו לקורדינטת אדינגטון פינקלשטיין, שהן בעצם כן מוגדרות בכל המרחב. בסדר? או שלא בסדר? לא בסדר. למה לא בסדר? מכיוון שקורדינטת אדינג... נכון, אבל T מוגדר בכל המרחב. אז מה, R star הוא קבוע, אני אתכנס לתת אותו שהוא קבוע כאן. R שלי הוא קורדינטה. אני מתייחס ל-R בתור קורדינטה בלתי תלויה, ול-T בתור קורדינטה בלתי תלויה. סליחה, U קורדינטה בלתי תלויה. R star הוא כן מוגדר, מה זאת אומרת לא מוגדר? הוא לא מוגדר שער בקרמי שנייה. אני מתייחס ל-R בתור משהו שהוא קבוע. ל-R star בתור משהו שהוא קבוע. כשאני מסתכל על קורדינטות אדינגטון פינקלשטיין, אני מתייחס ל-R star בתור משהו שהוא קבוע. מקווה שאני לא מבלף אתכם פה, אבל לדעתי זה המצב. כן, בקורדינטות אדינגטון פינקלשטיין אנחנו אמרנו ככה, אז הגדרנו את הקורדינטות התורטואה, נכון? קורדינטות הצו. באמת שאנחנו אפילו לא צריכים את זה. הגדרנו ככה, אמרנו, אנחנו מגדירים את הקורדינטה R star בתור R ועוד שני GM לן של R חלקי שני GM מינוס אחד. ופה אני בדקתי את זה, שוב, בעקבות שאלה. זו נקודה מעניינת, מכיוון שחלק מספרי הלימוד כן שמים פה ערך מוחלט, וחלק לא שמים פה ערך מוחלט. אז יש פה איזשהו סוג של חוסר קונסיסטנטיות בין ספרי הלימוד השונים. מה שכן מעניין אותנו זה שבכל מקרה, DR star זה 1 חלקי 1 מינוס 2 GM חלקי R, DR. כן, זה מה שמעניין אותנו. ואז אנחנו רשמנו כאן DS בריבוע, אותה מטריקה, נכון? 1 מינוס 2 GM חלקי R, מינוס DT בריבוע ועוד DR star בריבוע. כלומר, הקורדינטות האלה אנחנו החלפנו את R ב-R star, ולכן הן באמת לא מוגדרות בכל המרחב, אלא רק עבור R שהוא גדול מ-2 GM.
ולכן גם אני חושב שאין לזה כך משמעות להגדיר מה קורה כאן כשהוא קטן משני ג'ים. ואז אנחנו הגדרנו קורדינטות אחרות, את U, בתור T ועוד R star. עכשיו הנקודה החשובה כאן היא, הגדרנו את זה בצורה הזאת, עבור R שהוא גדול משני GM, R ו-R star, יש להם את אותה נגזרת, כלומר הם משתנים באותו כיוון, כן. לגבי R קטן משני GM, באיזשהו מוכר גם אין לזה משמעות, ברגע שאנחנו בתוך זה, אז מטריקת שוורצ'ילד היא לא נכונה. לא, מטריקת שוורצ'ילד היא נכונה. למי? אתה שואל עכשיו... כאילו, הרגע של הרגע שחור הוא לא אפס. לא, לא, עוד פעם. שוב, השאלה מה אתה שואל, כן? הרדיוס של החור השחור, אם כל המסה עברה את... ברגע שכוכב, דיברנו על זה גם, ברגע שכוכב נניח, כמו השמש, כן? זאת אומרת, בתוך השמש, אכן מטריקת שוורצ'ילד היא לא נכונה, כי היא נכונה רק בריא. אבל אם יש כוכב שהוא קורס, פנימה, וזה יכול לקרות מבחינה פיזיקלית, ברגע שהוא קרס על עצמו, אז כל החומר יכול כן להגיע לסינגולריות. ואז מטריקת שוורצ'ילד היא מתארת נכון את ה... מה זה רדיוס סופי? יש רדיוס שוורצ'ילד. לא. אז המסה עדיין נמצאת בנקודה הסינגולרית אחת. כן, כל המסה. ברגע שחומר עבר את רדיוס שוורצ'ילד, נכון? הוא נגזר עליו ליפול פנימה לסינגולרית. כלומר, הוא ייפול פנימה עד שהוא יגיע במסגרת היחסות הכללית הקלאסית, שזה מה שאני מלמד אתכם פה, הוא יגיע לסינגולרית. אבל אמרתי ואני מדגיש, באיזשהו שלב הוא יגיע לאיזושהי נקודה מספיק קרובה לסינגולריות, ששם הצפיפות תהיה כל כך גבוהה, שאני לא יכול לטעון שחוקי הפיזיקה, אנחנו פשוט לא מכירים את חוקי הפיזיקה. ולכן יכול להיות שיקרו שם כל מיני דברים שאנחנו לא מכירים אותם. מה שבמסגרת היחסות הכללית הקלאסית, הוא פשוט ייכנס ויגיע לסינגולריות. אין מגבלה על כמה מסה יכולה להגיע לסינגולריות. מבחינת הצפיות, אנחנו מאמינים שבמרכז של כל גלקסיה יש חור שחור מסיבי מסדר גודל של כמה מיליונים עד כמה מיליארדים של מסות שמש. התצפית של החור השחור שם, שנראיתי לכם אותה, בגלקסיית M87, שאני לא זוכר את המספר המדויק, אבל היא מסקלה הזאת. האם יש upper limit לכמה מסה יכולה ליפול? יש, אבל זה לא מגיע מפה, זה מגיע משוב מהאבולוציה של הקוסמולוגיה. כמה מסה יכלה בכלל לקרוס מאז תחילת היקום ועד היום. אוקיי? אז אוקיי, חזרה לשאלה. אז אמרנו, אנחנו הגדרנו את קורדינטות אדינגטון פינקלשטיין עם U פריים, ואז אמרנו, אנחנו נשתמש בעצם במקום ב-T ו-R, נשתמש ב-U פריים ו-R, אדינגטון פינקלשטיין מוגדר כ-U ו-R. V... קרוסקל זה U ו-V, זה לא אותו U, זה לא U טילדה. ההגדרה היא מאוד, מאוד, מאוד ברור מה זה מה ההגדרה של הקורדינטה. אז קורדינטת אדינגטון פינקלשטיין זה U ו-R. כלומר, אני החלפתי את T בעצם, במקום DT אני משתמש ב-DU. ובקורדינטות האלה, ds בריבוע זה מינוס 1 מינוס 2 gm חלקי r du בריבוע ועוד du dr ועוד dr du ועוד r בריבוע du מגה בריבוע. עכשיו שוב, אם אנחנו נחזור לנל ג'ודזיק, ds שווה ל-0, רדיאלי, נעזוב את הזה, אנחנו נקבל את זה שווה ל-0, את זה אני יכול להעביר לכאן, אנחנו נקבל 1 מינוס 2 GM חלקי R DU בריבוע ועוד DU שווה, סליחה, DU DR ועוד DR DU, נכון? עכשיו יש לנו פה שני פתרונות, כן? פתרון אחד זה ש-U קבוע. נכון, U קבוע זה אומר ש-DU שווה ל-0. נכון? יכול לזרוק את זה. נכון? אם DU שווה ל-0, שוב, אם אני אצייר את אותה דיאגרמה כאן, כן, הפעם זה יהיה R ו-U.
זה שני GM. נכון? עכשיו, אם U קבוע, נכון? אז זה בעצם נראה ככה. U ל-DR שווה ל-0, זה מה שזה. נכון? עכשיו, מה אני טוען? אני טוען ש... מכיוון שהדיפרנציאל של R ושל DR פריים הם באותו, יש להם את אותו סימן, נכון? אז U קבוע, זה אומר שאם T גדל, אז R חייב לקטון. לכן זה מתאר אינפולינג. לכן זה מתאר משהו שילך לכיוון הזה. R יקטן. האופציה השנייה כמובן זה DU ל-DR, אז אני מוריד את ה-0, אז אני מקבל ש-DU ל-DR, נכון, זה יש לנו פה פעמיים, 1 מינוס 2 GM חלקי C. GM חלקי R, סליחה, מינוס 1. ושוב, אם R הוא מאוד מאוד גדול, לזה אין משמעות, DU ל-DR שווה ל-2, נכון? אז אני צריך לתאר את זה בתור מין משהו כזה. כבר לא יהיה 45 מעלות, כי זה לא אחד, זה יהיה משהו כזה. זאת אומרת שאם אני נמצא כאן, כן, אני יכול להימצא בעתיד, שוב, העתיד שלי עכשיו זה U, זה לא T, בכל מקום באזור הזה. זה העבר, כן, אז בואו נעזוב את העבר. בעתיד אני יכול להימצא בכל מקום באזור הזה. אמרנו. זה אינפולינג. נכון, U שווה קונסטנט, אמרנו, זה אינפולינג, לכן זה 0. ו-DU ל-DR שווה ל-2, זה המקסימום שאני יכול לקבל, 2. נכון, אבל למה פה יש את החלק של ה-T ולא פה? זה העבר, מה זאת אומרת? U ליניארי עם T, נכון? לכן העתיד שלי הוא כיוון של U גדל. איפה? פה? לא, לא, אבל זה מחוץ לתחום הזה. פה זה DU ל-DR שווה 3. או 4, או 5, או 100. שוב, בדיוק שבשביל להגיע לכאן, נכון? אמרנו, אני צריך להיות מסוגל לנוע יותר מהר במהירות האור. אני לא יכול. נכון? אני יכול להימצא רק בתוך זה. אותו דבר כאן. אני יכול להימצא רק בתוך זה. בשביל להגיע לכאן, אני צריך לנוע יותר מהר מאותו. לא, doesn't bring a bell. מה ההבדל? בדיוק אותו דבר. למה? כאן זה לא יטריד אף אחד מכן. זה השיפוע נותן לי את הגבולות. כדי להבין אם אני מפליא או בחוץ, אני צריכה בעצם להבין מה קורה בפנים ומה קורה בחוץ. אבל פה קורה בדיוק אותו דבר. אני יכולה לראות שבפנים R קטן מ-CT, ובחוץ R גדול מ-CT, והר לא יכול להיות נו, ופה? הנוראי. זה ברור שזה קיים. שוב, DU ל-DR, נניח שאני חושב פה DU ל-DR שווה ל-2. כן, זה הסימפטוטיק לימיט. נכון? אני לא יודעת אם אני אמורה שיהיה 1 או 3. מה את לא יודעת? איך לדעת אם 1 זה סבבה? זה נול ג'אודזיק, מה זאת אומרת? אם DU ל-DR הוא יותר קטן מזה, שוב, אנחנו מסתכלים על נול. שוב, אנחנו מסתכלים על נול, זה לא משנה. עזבי את הזמן, U החליף את הזמן, תשכחי מהזמן. עכשיו אני מתאר את הקורדינטות על ידי U ו-R. נכון, אז מה הדרישה? ה-U זה הזמן עכשיו. U מחליף את הזמן. אז איפה שכתוב U, תרשמי את זה בתור זמן. בסדר? אם זה עוזר לך, איפה שכתוב U, תרשמי T. אסור לי לעשות את זה מכיוון ש-T כבר יש לו משמעות אחרת. אבל אם זה עוזר למישהו מכם להבין, אז איפה שכתוב U, תרשמי T. וקיבלת בדיוק את מה שקיעד פה. רק שה... הסלופ, כן, השיפוע של הקווים האלה, עכשיו הוא שונה, עכשיו הוא לפה הוא 0 ולפה הוא 2 במקום 1. פה זה היה סינוס, זה היה סינוס 1. אז פה זה בין 0 ל-2. לא, אבל אולי אתה אומר שזה עכשיו אתה מסובב את זה להיות ככה, אבל אולי זה צריך להיות ככה. לא, אני לא סובבתי את זה להיות ככה, אני סובבתי את זה בין 0 ל-2. אני פתחתי את זה. זה נפתח לשני הכיוונים. לפה זה נפתח ל-0, נכון? ולפה זה נפתח ל-2. אין פה שום סיבה. למה הוא לא נפתח ל-0 והוא נפתח? אם הייתי בוחר את V, אז אני מסביר שוב. U קבוע, כן? זה T פלוס R סטאר, נכון? R, הדיפרנציאל שלו הוא כמו R, הקודם. כלומר, אם U קבוע, כש-T גדל, R צריך לקטון. לכן זה מתאר את האינפולינג. והפתרון השני,
מתאר בדיוק את הצד השני, זה ה-outgoing. אני חושב שאתם צריכים אולי עוד קצת לחשוב על זה בבית. עכשיו, כש-R מגיע לשני GM, נכון? אז אנחנו מקבלים פה 0. עכשיו, ה-infalling לא השתנה כלום, U עדיין קבוע. לכן כש-R מגיע לשני GM, אז אנחנו עדיין יכולים ללכת לכאן, בלי שום בעיה, אבל ה-outgoing עכשיו יהיה פה. אז לכן האזור שמותר לי, בדיוק זה. וכש-R קטן משני... נניח שזה שני GM. וכש-R קטן משני GM, אז זה כבר נהיה... זה נהיה שלילי, נכון? ואז אני מקבל פה משהו שהשיפוע שלו הוא שלילי. שוב, תחליפו את U ב-T ותקבלו בדיוק את אותו דבר. אין פה שום דבר שהוא מעבר לזה. מה, את אומרת, את זה? אם היה ככה, אז היית עושה ככה? זה מה שמתכוון? לא, אז הייתי עושה... כמו שפה עשינו את החלק הגדול, כאילו שמאלה. שוב, אמרנו, יש לנו, אנחנו תחומים, מכיוון שזה רק רדיאלי, נכון? אז יש לנו רק... אנחנו או נעים פנימה או נעים החוצה, זה מה שאנחנו יכולים לעשות. נכון? עכשיו זה... אוקיי, אולי לוקח זמן להתרגל לסוג הזה של ה... של ה... לא יודע. קרטונס, כן. הזמן כל הזמן מתקדם קדימה. כן? אני לא יכול לעצור את הזמן, כן? אין לי שום דרך לעצור. אני נמצא פה, אני לא יכול לעצור פה, כן? לעצור פה זה אומר לעצור את הזמן. אני חייב להתקדם קדימה. אני יכול לנוע או ימינה או שמאלה, בהתאם לבחירתי. אבל במהירות שהיא לא עולה על מהירות האור. ולכן אני לא יכול לנוע, אני יכול להתרחק מאחור השחור, או להתקרב אל החור השחור. אבל אני לא יכול לעשות שום דבר מעבר לזה, נכון? זה רדיאלי. פה נמצא החור השחור, אני יכול או ללכת ככה או ללכת ככה. אני לא הולך לצדדים. ואני מוגבל במהירות שלי. נכון? ככל שעובר הזמן, אם אני מתקרב לחור השחור, בסוף אני אגיע אליו. אם אני מתרחק ממנו, אני יכול להתרחק לאינסוף. עכשיו, בקורדינטות האלה זה בדיוק אותו דבר. ש-U שווה קונסטנט, כן? בגלל ההגדרה של U, אז זה אומר שאני מתקרב לחור השחור. ובעצם בקורדינטות האלה, מותר לי לעשות משהו שפה אסור לי לעשות, כן? אני החלפתי את T ב-U, ואני קיבלתי איזושהי תוצאה מתמטית, שהיא לא אינטואיטיבית, שאני יכול לשמור על U קבוע. אני יכול להתקרב לחור השחור כש-U הוא קבוע. אבל להתרחק מהחור השחור, אין לי אפשרות לעשות את זה כש-U קבוע. בשביל להתרחק מאחור השחור, יש לי איזושהי נגזרת פה, du dr. כשאני מתרחק מאחור השחור, גם u חייב לגדול. כל עוד אני ב-r שהוא גדול משני gm. סליחה, הוא לא חייב לגדול, אם הוא פוטון שיתקרב, אז כן, אם הוא חלקיק מסיבי, כן, אז הוא יכול להיות בכל התחום הזה. כן? פה, גם אם אני פוטון, ואני מנסה להתרחק מאחור השחור, אני לא יכול ללכת יותר רחוק מ-U, אני לא יכול להגדיל את U. סליחה, אני לא יכול להגדיל את R, U כל הזמן גדל. זה U. אני לא יכול להגדיל את R. אם הגעתי ל-Event Horizon, בקורדינטות האלה אין לי אפשרות להגדיל את R יותר. קו הציר R. זה R. זה R קבוע, נכון? זה R גדל כאילו לזה. הציר R זה זה, ככה. כן. והקו הכל שסרטטת, אז עכשיו אני מסתכלת עליו ועל ה-R קבוע, שני GM. כן. את אומרת, למה לא סרטטתי את זה? למה זה אסור לי? זה אומר שאני outgoing, נכון?
זה הסט השני של הקואורדינטות שהגדרנו. לא, נגיד אני הולכת ככה. אז אני מסביר אותך, את לא יכולה לעשות את זה. זה הסט השני של הקואורדינטות שהגדרנו. אמרנו, יש לנו את U פריים, U טילדה, ויש לנו גם את V טילדה, שזה T מינוס R, סתם. אם במקום להשתמש בקואורדינטות U טילדה ו-R, היינו משתמשים ב-V טילדה ו-R, אז היינו מתארים, שימו לנו, אנחנו מתארים את אותה מטריקה בדיוק. המרחב לא השתנה בכלום. אבל אם אני הייתי משתמש בקורדינות האלה, אז באמת היה יוצא לי איזשהו קטע מוזר כזה שהייתי יכול לצאת תמיד רק מאחור השחור ואף פעם לא יכול להיכנס אליו. נכון. למה זה פנימה? אני אומר, הנה, זה מגיע מכאן. זה מגיע מכאן. זה מה ששובר את הסימטריה. אולי תחשבו על זה, ואז תבואו עליי שוב, אם אתם לא מצליחים לראות את זה. אני לא חושב שיש לי מילים יותר טובות לתאר את זה, כן? פה אני שברתי את הסימטריה. זה היה כל הרעיון בשביל אני עשיתי את זה, בשביל לשבור את הסימטריה. עוד?